קהל נכבד, בשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. אנחנו תאר את כל הכפיים, כל הכפיים.
דקה שנייה, הפועל הכהן בקצת, אחת, כובש השער, מספר 7, אסיר כנעני. על הפועל, קדימה הפועל, קדימה!
פרק מורטטה, מספר 6, פדוור פטראצ'י. Thank you.
שכן 27 פרטית צהוב הפועל אקו, מספר 28, תואב קונה. קדימה קבוצה, קדימה, מלחמה! מלחמה פול! כאן נכפת, בישמע הזדקה, יש להישאר במקורותיכם ולניח את הידיים על הראש למשך 10 דקות. תודה רבה. דקה 31, כרטיס צהוב פוטאסה, מספר 4, פאדי נג'אר.
גם 36, פרסים 9, מספר 14, לירן ריגל. קדימה, פרק, קדימה!
44, תרבית יום, הפועל עכו, 99, אמיר יאן. שתי דקות תוספת זמן לסיום המחצית הראשונה. דקה 45, כרטיס צהוב, הפועל עכו 17, מוחמד אבו פאני. סיום המחצית הראשונה. עם פתיחת המחצית השנייה, שלושה חילופים בהפועל עכו. יוצאים מספר 20, לואטה, 17, מוחמד אבו פאני, ו-28, נועם בונה. תודה רבה. נכנסים 13, אמיר אריאלי, 45, אור גאסה, ושמונה, ביטל סופיר. הלאה, בהצלחה, קדימה, הפועל!
היום כפול בפקדתם את מספר 4, פאדי נג'אר, נכנס מספר 3, אלי שפיקי. יוצא 42, מוחמד צרצור, נכנס מספר 34, סייד אבו פחי. קדימה קבוצה, קדימה, מלחמה, להמשיך! להמשיך הפועל!
והפועל עכו יוצא מספר 99, אמיר יאן! תודה רבה אמיר. נכנס מספר 11, נתנאל חגני. בהצלחה נתי, קדימה קבוצה, קדימה! חילוף כפול בפרקסם, יוצא מספר 29.
ולאות הפועל הגוסה מספר 14 נאללה חושה שקיומניה נכנס מספר 24 סיפות, הצלחה סיפות קדימה חושה, קדימה קל הייתה הפית, הייתה הפות פקאצ'ן יוצא מספר 18 רועי דיין נכנס מספר 90 אדם טהרי Look
עכשיו שבוע שעבר. Thank you.
נוספת כבר לסיום המשחק, 3 דקות.